הלו? גוזלי, אמא, אמרתי לא לקרוא לי ככה. המחשב לא עובד. הדלקת אותו? כן, לא קורה כלום. אמא, המחשב זה הקופסה מתחת לשולחן, כן? אוי, זה מלוכלך, למה אתה לא מנקה פה אף פעם? אמא, אני לא גר איתך כבר שנתיים. אוי, הנה מסך כחול, מה זה, הפייסבוק? לא, זה הווינדוס, תני לו רגע. למה אין לך סבלנות לאמא שלך? מה? טוב, בסדר, אני רוצה פייסבוק. אז תפתחי פייסבוק. איפה הכפתור של הפייסבוק? זה מהדפדפן על השולחן עבודה. אני רואה פה רק סלוטייפ, שטחן, בובה של דרדס. השולחן עבודה של המחשב, הדסקטופ. אתה יודע שאני לא משהו באנגלית. על המסך, יש שם כזה עיגול צבעוני, את רואה? כתוב עליו קרום? אין פה. טוב, אז אין, אני משקר, בסדר? אין. הנה מצאתי. לחצתי, לא קורה כלום. תלחצי פעמיים. יופי, עכשיו תכתבי www.facebook.com. שנייה, אני לא מוצא עיפרון. במקלדת. כתבתי, זה כותב לי... תלחצי על שיפט. רגע, דבר לאט, אתה מדבר ג'יבריש. יש במקלדת שני כפתורים מצד שמאל למטה. על אחד כתוב אלט ועל השני שיפט. את רואה? כן. יופי, עכשיו תלחצי על שניהם ביחד. אני לוחצת. עכשיו תנסי לכתוב. אני לא יכולה, אני עם שתי ידיים על הכפתורים. אז תעזבי אותם ותכתבי! אל תצעק על אמא שלך, אתה לא רוצה לעזור, אני אמצא מישהו אחר. לא, אמא, אני רוצה לעזור, זה פשוט קצת קשה. קשה לך לעזור לאמא שלך. לא, נו, די, אמא. זה בסדר, אין לך סבלנות, אני מבינה. יוגב. רגע, מה יוגב? מה עם גוזלי, אמא? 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 איפה אני מחבא את זה עכשיו?